שלום לכולם, תומר קורון כאן. היום אני מארח ומראיין כאן את דורון דונת. עוד רגע אנחנו נציג אותו, ולפני כן נשמע כמה מילים. דורון, מה שלומך היום? שלומי, מעולה פלוס, יותר טוב מאתמול ובתקווה גדולה פחות ממחר. יפה, תן אני לנו קצת כמה מילים מה הולך להיות ברעיון היום. הנושא הוא הסוד של הבריאות הטובה קשור למחשבה חיובית ואופטימיות. ועברתי בחיים כל מיני דברים לא פשוטים, החל מזה שאני בן לזוג הורים ניצולי שואה, בוגרי אוישוויץ עם מספר על היד, וכלה בעוד אי אלו אירועים שדווקא בחרתי לא להעלות אותם פה, אבל אירועים קשים. ויצאתי מזה על הרגליים, שמח, חי, בועט, מתפקד, צומח, גדל, ועם המון ביטחון עצמי והערכה לעצמי ולמה שעברתי. והנקודה הזאת, אני לא חושב שיש בן אדם שהחיים שלו עוברים לו ממש ממש בקלילות, ואם כן אני מרחם עליו, כי זה כמו אופניים, זה בירידה, הוא כנראה בירידה. בעלייה, בהתפתחות האישית, בצמיחה, בעבודה על המידות, בחיבורים היותר גבוהים שלך, אתה יכול להגיע לשם רק מתוך עבודה ומאמץ. ככה טבע האדם. אז אני יודע שלהרבה אנשים קשה, מקווה שלכולכם קשה, ואפילו קשה מאוד, וזה לא סותר את זה שאפשר להיות מאושר בדרך. ועל זה אני מדבר, איך אפשר להיות מאושר תוך כדי שקשה, תוך כדי שמדוושים ומזיעים וחם וזה קיץ והשמש קופחת ואתה רוצה לעלות. ואני חושב אהו, שהכלים שאני נותן הם כלים שהם מאוד פשוטים וניתנים ליישום. ואני גם נותן שיטות ועקרונות כלליים איך לעבוד כדי להגיע לאושר ושמחה בחיים. ואני חייב גם לציין שהחברות שלי בעמותת דרך גבר, הסדנאות שעברתי שם, הסדנאות שהעברתי שם, והחברים והקשרים והשיחות עזרו לי מאוד מאוד לפתח את הגישה הפשוטה, הפרקטית והחכמה הזאת, שאני דוגל בה ונוהג על פיה, ואני נהנה מהתוצאות שלה. כל מי שמכיר אותי יודע ואומר לי שזה ממש מתאים לי, שאני קורא לעצמי דורון בשמחה תמיד, זה השם העסקי שלי, דורון בשמחה תמיד. כי וואלה, הבן אדם שמח, שמח תמיד. בואו לא נשקר, אוקיי? אני לא שמח תמיד. אבל מה שמאפיין אותי זה שאני בטונים גבוהים, אני גבוה בסולם האושר האישי שלי, ורוב הזמן אני ממש שמח, נמרץ וחייכן. וזה זה חשוב, לא מובן מאליו. לדעת שאפשר. זה לא מובן מאליו, גם לאור מה שככה התחלת לגעת, מה שעברת בחיים, וגם בכלל בתקופה של מה שקורה במדינתנו בשנים האחרונות. אז לפני שאנחנו מהמם. צוללים, תודה על המילים. אני אציג אותך למי שלא מכיר, כן? אז אתה דורון דונת, לא קשור לדונלדס האמריקאי, למרות שאתה עגלגל וחביב וחמוד. אתה בן 62 ואתה אב לחמישה ילדים, ובפרק ב' עם דיאנה, נכון? כן, אתה גדלת עד הצבא במושב ניר גלים, וההורים שלך עלו מהונגריה מיד אחרי השואה, כן, 1948. התייתמת מאמא בגיל 11 ומאבא בגיל 21, מעניינים המספרים, 11-21. מהמם. וגדלת במושב שיתופי ליד אשדוד, למדת בקיבוץ יבנה, התקבלת לשייטת, אבל חודש לפני חתמת ויתור והתנדבת לקורס חולים. חובלים, לא קורס חובלים, חולים, קורס חובלים. חובלים, סליחה, פספסתי את נכון. ובעצם ברבע האחרון של הקורס, לקראת הסיום, בגלל מחלת ים קשה, אתה חתמת ויתור. והתגלגלת לקצין אימון גופני במילואים וקצין ביחידת סריקה פיקודית. אתה מנחה ניסויים ומשפחה מטעם בר אילן, וגם יש לך עוד כל מיני עיסוקים מעניינים שאני חלקם לא הכרתי, כי אני מכיר אותך באמת מפסטיבל שיבה, עמותת דרך גבר, אבל אתה גם מסתבר מורה לנהיגה, מורה לשחייה, מנהל נגריות ומנהל חברת ניקיון בבעלותך, שעושה כל מיני פרויקטים מעניינים לנכסי יוקרה וכמו וילות במשרדי הייטק. מרתק, לא ידעתי.
יאללה, אז בוא נתחיל, אני אשאל אותך בעצם למה היה כל כך חשוב לך לבחור, לשים בפוקוס את הנושא הזה של, כן, של סוד הבריאות כדרך אופטימיות וחשיבה חיובית. היה חשוב לי לבחור בזה בגלל שאני אישית נתרמתי המון מהרעיון הזה ומהגישה הזאת, וגם בהמשך הרעיון אני עוד אפרט על אחד מסודות העושר שהם נתינה ועזרה לזולת, ואני חושב שאם אני אדבר על זה ואפרט ואתן גם רעיונות פרקטיים, אז זה יעזור להרבה אנשים ששומעים פה את הפודקאסט. יאללה, מהמם. אז תן לנו כמה מילים על באמת איך בחוויה שלך עובד הקשר הזה בין בריאות אישית לאופטימיות חשיבה חיובית. תראה, אני חושב ויודע אפילו שהגורם הכי משפיע על האדם זה הסביבה שלו. האדם קולט את הסביבה דרך חמשת החושים שלו, והוא גם חושב על מה שהחושים משדרים לו. ורק לדוגמה, אם היינו לוקחים חסיד נטורי קרתא ומגדלים אותו בקיבוץ הדתי, אז הוא היה מתגייס לאיזה סיירת או לשייטת, ולא היה רוצה לא להתגייס ולהיות בחור כולל, בכולל. כן, הסביבה עושה את האדם. עכשיו, הסביבה זה החברים, המשפחה, המדיה שמופעלת סביבי, המראות שאני רואה במסכים, הקולות שאני שומע ברמקולים, אבל כל אלה לא תמיד איתי. נגיד אם אני נוסע בשקט ברכב ולא מפעיל שום מדיה, אשתי לא איתי, המשפחה שלי לא איתי, הקהילה שלי לא איתי, הפוליטיקאים לא איתי, החדשות לא איתי, המוזיקה לא איתי, כלום לא איתי, מה איתי? המחשבות שלי תמיד איתי. ולכן חשיבה חיובית, ומי שמתאמן בחשיבה חיובית זוכה שהסביבה שלו, שהיא הגורם הכי משפיע בחייו, היא חיובית, כל הזמן המחשבות איתנו. איזה כיף, אז זה גן עדן, אתה חושב חיובי, טוב לך, אתה נהנה, וזה גם משפיע עליך. אז תן לנו, אני מסכים, זה גם מהדהד לי, בדיוק הייתה לי שיחה עם חבר שאיכשהו נזכרנו בספר הסוד, ממש היום, כן, אתה יודע, כן. על יצירת מציאות באמת דרך חשיבה, ומה מיוחד בגישה שלך, כי אתה יודע, יש את דוקטור טל בן שחר, יש עוד כל מיני, אתה יודע, חשיבה חיובית, מה מייחד את הגישה שלך? מה שמייחד את הגישה שלי זה שאני מתעסק ברעיונות מאוד מופשטים, בצורה מאוד פשוטה ומאוד קלה ליישום. תן לי דוגמה. לדוגמה, החלטתי שאני כל יום משמח, זאת אומרת מעלה בסולם האושר, אם יש, כל אדם נמצא באיזשהו סולם דמיוני של אושר, אני מעלה לפחות 5 אנשים כל יום בסולם האושר שלהם. אנשים שאני לא מכיר ואנשים שלא יוכלו להחזיר לי טובה על כך. רק מתוך אהבת אדם ורצון להתאמן בלתת. ואיך אתה דולה את סולם האושר שלהם, האישי? אני אתן לך דוגמה. לפני שבוע אני נוסע בסוואנה שלי, פתאום אני שומע סירנה. סוואנה, תעצור בצד, תעצור בצד. עצרתי. הגיע שוטר, נותן לי דוח, לא משנה על מה, כן? אוקיי. אז אמרתי לו, אדוני השוטר, אני רוצה להגיד לך שאני ממש מעריך את מה שאתה עושה, ואני רואה שהמדים שלך מגועצים ונקיים, ויצאת עם כובע כמו שצריך. הלוואי שכל בעל תפקיד במדינה הזאת יעשה את העבודה שלו כמו שאתה עושה אותה. וחוץ מזה, אני חושב הרמת שזה לו, מאוד... מה? הרמת לו. הרמתי לו. ואיך אתה חושב, הוא הרגיש פחות טוב או יותר טוב אחרי שהרמתי לו? הרבה יותר טוב, בטח הרבה הרגיש יותר טוב, חשוב, נראה. נכון? עשיתי קניות בסופר, אז יש שם איזה נער שמסדר את הקניות בשקיות. בדרך כלל מהמם, מתעלמים מהם. נכון. בשכונות יוקרה נותנים להם טיפ. אני אומר לו, סליחה, איך קוראים לך? וואו, איזה שם יפה. אתה יודע, הסתכלתי איך אתה אורז לי את הדברים, אתה פשוט בחור כישרוני. אתה מקפיד לשים את הדברים הכבדים למטה, הקלים למעלה. את הדברים הקרים אתה שם בשקית אחת, דברים שלא חשוב להם הטמפרטורה בשקית אחרת. אתה מביא את האריזה הזו רמות גבוהות, כל הכבוד, אחי. הבחור, אני לא חושב שהוא ישכח אותי. איזה וזה מקסים, זה רק גם, דוגמה. זה ממש נדיבות הלב. כזה, אתה ממש מתמקד ובוחר בזה,
לראות, כאילו, כמו זה דורש איזושהי יצירה והתבוננות, מהמם. נשמע שזה כבר הרגל אצלך, נכון? כן, בטח. בכל רמזור אדום אני מסמן לזה שלידי לפתוח את החלון, ואני אומר לו איזה משהו, וואו, הלוואי והיה לי גם מרצדס כמו שלך. פעם עצרתי ליד איזה אחד עם ארלי דוידסון, אמרתי לו, אחי, החלום שלי, אני מקנא בך. גבר, מה שהוא הכי אוהב שמקנאים בו, ושיש לו, אז הרכושנות הזאת. זה כן, פשוט, אתה רואה אנשים זורחים לידך, אתה סוגר את החלון, ממשיך לנסוע, הוא נשאר עם החיוך, הרבה קילומטרים אני בטוח. כן. אז דורון, אני כבר אה, אגיד גם מה שאמרת בהתחלה על הסיפור חיים שלך, ועכשיו זה מתחבר לי, אני רק אגיד שאני באופן אישי זה מעורר בי השראה, הבחירה הזאת, כמו להגיד, אוקיי, החיים קשים, לא פשוטים, אני עברתי דברים, כולנו עוברים דברים קשים, אז אני ממש מזדהה עם זה, כי כל מה שקרה, כל הטרלול שקרה בעולם בשנים האחרונות, כן, גם חיבר אותי לאיזשהו דכדוך, עצבות, מין כזה, ממש כזה מרגיש כן, עברתי את גיל ה-40 וטיפה משהו בשמחת החיים שלי נכבה, ואני במובן מסוים כבר שכחתי את, את מה מהמם, שידעתי עם התרגולים של קודם. חשיבה חיובית, אז זה ממש השראה. אני שמח, ולכן בחרתי בנושא הזה, ולכן אני רוצה שהפודקאסט הזה יפורסם, כי זה יכול לעזור להרבה אנשים להתחבר לנקודה החיובית הזאת, ולהתאמן, פשוט צריך להתאמן. כן. אז אה, אם אתה יכול לתת כלל, איזשהו כלל, נקרא לזה עיקרון רחב כזה, כלל גדול כזה, של כזה כמו מה בעצם אז הדרך להצלחה דרך שמחה. כי נתת כמה דוגמאות ממש מהממות קונקרטיות מהחיים, שני אבל דברים. מה אני, עיקרון העל? כן, שני דברים. דבר ראשון, הנתינה ועזרה לזולת, הם גורמים לאדם להרגיש טוב. איך אנחנו יודעים את זה? אפשר להוכיח את זה לדרך השלילה. תדמיין שאני סוגר אותך באיזה אולם, שיש שם 10 אנשים קשורים, נותן לך מקל ואומר לך, תחבוט בהם, תרביץ להם. וגם יש לך מחט ואתה יכול לדקור אותם כמה שבא לך. יהיה לך נעים כשתעשה לאנשים רע? הרי לא, זה יהיה לך נורא, נכון, נכון? כן, אז ההפך, אם תעשה להם טוב, תשחרר אותם, הם צמאים, תביא להם מים, תעשה להם עיסוי בכפות הרגליים, הם יהיו קשורים הרבה זמן, אז יהיה לך נעים. עזרה לזולת, לתת ולעזור לזולת, זה מקור בלתי נדלה לאושר בשביל העוזר. הנותן נכון, מקבל, אז זה אחד. עוד עיקרון גדול מאוד הוא שבעידן שלנו אנחנו מוצפים בסדנאות, ספרים, פודקאסטים, הרצאות, גורואים, נכון, ריטריטים, ואנחנו הולכים ושומעים רעיונות נפלאים על האושר ועל השמחה ועל החיים הטובים והכל, ויוצאים משם ולא זוכרים כלום. כמה בדיחות שמעת בחיים שלך עד היום? וכמה מהם מלא, אתה זוכר? כמה אתה זוכר? אולי 2% במקרה הטוב. אז למה זה? הדתיים קוראים לזה שטן ויצר הרע, אני קורא לזה כוח החיים וכוח המוות. כוח המוות הוא כוח שרוצה להוריד את האדם, ולגרום לו לא לזכור את הדברים שיכולים לשנות את חייו לטובה. ולכן אנחנו יוצאים מריטריט, בטוחים שהיינו בהערה, ולעולם לא נשכח מה שלמדנו שם. וואו, איזה רעיונות! לא, אני לא אעזוב את זה לעולם. ואתה יוצא וברמזור הראשון אתה מקלל על זה שחתך אותך. ואתה שוכח את כל הרעיונות. כי כוח המוות, השטן, יצר הרע, הוא רוצה שיהיה לך רע, לא רוצה שתזכור. אז הדבר הראשון הוא לזכור. לכתוב ספר האושר הפרטי שלך. מה גורם לך אושר? מה העקרונות שיביאו אותך לאושר? אפשר גם מהפודקאסט הזה לקחת כמה דברים ולשנן אותם. הדבר השני שהוא יותר חשוב, להבין שאנחנו מוצפים בידע גם על דברים טובים, ובסוף אנחנו לא מגיעים לכלום. אתה אז יודע, זה אני מזכיר רוצה, לי שנייה, שבדיוק, כן, סיים, בנקודה סיים. הזאת אני רוצה להוסיף את משל הדבורה. הדבורה הולכת לפרח, אוספת צוף, באה לכוורת, שמה אותו בפנים. הולכת שוב לפרח אחר, ומצטבר דבש בכוורת. אבל הבן אדם שעובר מריטריט לריטריט, מסדנה לסדנה, מרעיון לרעיון, מספר לספר, והוא לא הופך את זה לדבש, למשהו שהוא בר קיימא בנפשו, באישיות שלו, הוא לא הופך לחלק ממנו, בסוף אחרי 20-40 שנה של התפתחות אישית, הוא מגלה שהוא לא התקדם. אז הסוד כן, והעיקרון הגדול הוא לקחת עיקרון אחד, ולעבוד עליו ולהטמיע אותו בנפשך, בלבבך, באישיותך, עד שהוא הופך לחלק אינטגרלי ממך. אני, איך אתה אה, הוא, מיישם, איך אתה מיישם נגיד אבל את ה...
זה נקודה חשובה, כי באמת אנחנו בהצפת מידע וטיפים וגורואים כמו שאמרת. אני אפילו כן, ראיתי את בריין ג'ונסון, Don't Die, כן, שאמר תפסיקו לצרוך, הוא קורא לזה motivational garbage, כן. זבל מוטיבציוני, כאילו ממש תפסיקו לצרוך את כל זה. אז איך אתה מיישם את זה שאם כבר הלכת לריטריט, קראת סדנה, הקשבת לפודקאסט, שאתה מטמיע את זה בחיים כדי שזה לא יהיה משהו שאתה יצא ונכנס? איך אני אתה אתן לך מיישם את זה? דוגמה אמיתית. כן. לפני יותר מ-30 שנה, גרושתי אמרה לי שאני האדם הכי עצבני במזרח התיכון. הזדעזעתי שהיא אמרה לי את זה, אבל ביותר מהמם. הזדעזעתי כי ידעתי שזה היה נכון. אוקיי. באותו זמן שמעתי דיסק על חיים ללא כעס, והייתי גר מחוץ לירושלים, היה לי שעה נסיעה הלוך, שעה נסיעה חזור, במשך 3 שנים שמעתי את הדיסק הזה מעל 600 פעם. וואו, את אותו דיסק. את אותו דיסק, 600 פעם. ועבדתי על הנושא הזה של חיים ללא כעס, היום אני גם נותן הרצאות בנושא הזה של חיים ללא כעס, וזה הגיע למצב שהבן שלי היה בן 22 במקף בנחל, והיה לו חייל שכל פעם היה מתעצבן, מרביץ, נכנס למעצר. משתחרר, מתעצבן על מישהו אחר, מרביץ לו, נכנס למעצר. כועס. Mm, זה לא mhm. סתם כעס, גם אני כועס, עד היום אני כועס. אבל אני לא עובר את האל חזור של הכעס שבו כבר מתפרצים ויוצאים משליטה. אני מתכוון, לא יצאתי משליטה המון שנים. אז הבן שלי אמר לחייל הזה, תשמע, אתה חייב לדבר עם אבא שלי, אני אסדר לך פגישה איתו, כי אני בן 22, לא ראיתי אותו מעולם כועס. מקסים, וואו. ובאמת פגשתי את החייל הזה. אז ותגיד, אבל אני כן, רוצה רגע להתעכב על זה מעורר השראה שהייתה לך סבלנות והתמדה להאזין לאותו דיסק. אני דווקא אוהב גיוון, ולהמשיך הלאה ל-next shining object בהתפתחות אישית. אז אהה. אבל זו הייתה החלטה מראש, תוך כדי, איך הגעת למצב שבו אתה בעצם ממשיך עם הריפיט הזה, וגם נגיד למה לא סיימת אחרי כמה חודשים? זאת אומרת למה המשכת באותה 3 שנים? באותה תקופה הייתי בערבה, וזה אמרים, אין דומה מי ששונה פירומן למי ששונה פרקויה והחלם. ואת הדבר הזה הפנמתי לגמרי, עשיתי על זה פוקוס, וכל דבר שרציתי, התמדתי בו המון, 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 המון. ואז כשהגעתי לקטע שאני רוצה לצאת מלהיות אדם כועס ולהיות אדם רגוע ושמח, אז הלכתי עם הדבר שהפנמתי אותו בזמנו. כן, והלכתי על זה מתוך כוונה. אגב, מייקל ג'ורדן, אתה יודע, ב-NBA מתאמנים המון שעות כל יום. הוא היה מתאמן עוד 2-3 יותר מכולם. יותר, נכון, נכון. אימון זה אחד מסודות ההצלחה. צריך כן, ידע, תרגול, אימון, תות, חזרתיות, וכן, כן, ואז אתה מצליח. כן. לא, אבל יש משהו ספציפית שדווקא יכול מאוד להיות רלוונטי לעידן שלנו, שזה לבחור כן, בשיטה אחת, במורה אחד, בדיסק אחד, ויש בזה בעיניי משהו מאוד עוצמתי, דווקא להגיד עד שאני לא נהיה מאסטר בזה בעצמי, אני לא עוזב את זה, אלא ממשיך נכון? להזין, לתרגל, להזין, שאני לא, לתרגל. אני לא דבורה שמביאה רעיון לחיים שלי, לכרת, והופך אותו לדבש. כן? דבש אגב חומר שעומד אלפי שנים ולא מתקלקל. עד יום כן, מותי, מה שנאמתי יהיה שם לשרת אותי ויביא אותי לאושר שלי. ואז אני יוצא עוד פרח. כן? אני חושב שהעניין המרכזי הוא לצאת מהרגע שכשאני מתאס בדבר אחד, אני מפסיד את השאר. לא מפסיד. אם תהיה בכל השאר, אפילו את האחד הזה לא יהיה לך. אז אני אגיד לך, אני חושב על עצמי, נגיד ואני עושה משהו כזה, אתה יודע מה ואולי גם חלק מהצופים הזדהו איתי, שאחד אחת ההתנגדויות לקרוא, או כן, מחסומים שעומדים בפני התמסרות כזאת, אפילו שלפעמים אני כן חושב עליה, של וואי איזה כיף זה יהיה פשוט לבחור באמת בספר אחד ועכשיו חצי שנה להיות איתו. אבל אהה, אז מה עולה לי? אבל מה עם שאר התחומים? מה עם שאר התחומים מה שנקרא שהם לא מטופלים או לא מפותחים ואני גם רוצה, כאילו אתה בחרת בכעס,
והתמקדת בזה, אבל אני אומר, אבל רגע, לא היה לך שאר תחומי חיים שאמרת, גם שם נדרש שיפור, נראה גם לך, שם נדרש... ניהלתי חברה במקביל של 135 אנשים, הייתי בוועדת בנייה ביישוב, גידלתי וחינכתי 5 ילדים, יפה, והייתי אז זה מה שותף שאני אומר. בעמותה ונתתי אז הרצאות בהתנדבות. איך אתה עושה את התעדוף ואת הוויתור, נגיד עכשיו על לא לשמוע דיסק על הורות, ולא רק על, זאת אומרת, אפילו שזה ברור שזה קשור, כן? אבל, או דיסק על פיננסים בתור מנהל חברה, או דיסק על תקשורת זוגית בשביל היחסים עם זוגתך. אתה מבין מה אני מתכוון? כאילו, או על ספורט, על תזונה, כן, שוב, אתה צריך איך? להחליט אם אתה רוצה להיות דבורה או פרפר. הפרפר עובר מפרח לפרח, ואין לו דבש בסוף העונה. עכשיו, זה שהתמקדתי בדבר אחד, מספיק כדי להתרומם שם, אז זה אומר, בוא נגיד ש5% מהיום עשיתי, או 10% מהיום התמקדתי בזה. שאר הזמן עשיתי עוד 20 דברים שונים, וגם שם תיעדפתי ולא התפזרתי. מהמם. זה הכל. ואתה אמרת את זה בעצמך. איך אתה מתעדף? אני מתעדף. חושב בהיגיון, לפי טבע האדם, איך נכון לי להתנהג. אם אני תפסת מרובה, חז"ל אומרים, לא תפסת. אז אתה תיעדפת כי אמרת העניין הזה של הניהול כעסים הוא ה-number one priority כי הוא יביא לי את ה-well-being הוא הכי הכי דופק גדול אותי. יותר, הוא הכי דופק אני אותי. פגעתי בגרושתי, באישה שאהבתי, פגעתי כי כעסתי. בדבר הכי חשוב בחיים שלי, אז עבדתי על זה כמה שנים טובות. אבל כן, במקביל עבדתי על עוד דברים, רק פשוט על זה עבדתי, בוא נגיד, במקום להיות ב30 נושאים, 10 דקות, כן. 5 דקות כל יום, הייתי על זה 2 ביום, ועל עוד 20 נושאים עזבתי הצידה, ו10 נושאים הייתי על כל אחד מהם רבע שעה כל יום. על מה אתה היום, אם בא לך לשתף, ככה כמוקד של תרגול, אה, התמדה, התפתחות אישית, ברמה האישית? היום אני מעמיק בתובנה שהכל לטובה, שהתפקיד שלי הוא רק לגדל את עצמי ולחנך את עצמי, וכל מי שמופיע בחיים שלי, גם אירועים, גם חיות וגם בני אדם, הם רק באים כדי לתת לי הזדמנות לצמוח, ואני רק מחפש את הסולם שעליו אני יכול לטפס בעקבות כל סיטואציה לקומה הבאה. ואז אני יושב שם בקומה הבאה, מה זה מבסוט על הדרך שעשיתי, ומחכה שעוד מישהו יגרום לי איזה עבודה, איזה אי נוחות, איזה אז משהו שיגרום לי התפתחות. אתה אומר מאורעות החיים, כל מיני אירועים, אתה כן, ישר מפעיל עליהם את כל מה שכבר מוטמע בך. יש לי המון דבש, המון נכסי צאן ברזל באישיות שלי, שאיך שבא משהו אני יודע שהוא לטובה, אני מחפש את הסולם, עולה, וממשיך הלאה לעלות. אני כן, מתוכנת על זה, אני עשיתי לעצמי שטיפת מוח חיובית, שהכל טוב, ומה שקשה בא לגדל אותי. אני מודה למורה הגדול, יהיה אשר יהיה, שוטר, בת זוג, לקוח שלא משלם או שמשגע אותי עם הדרישות שלו, ואני עף למעלה, פשוט, ולא כועס תן, עליהם, לא מתעסק איתם בכלל. אני מתעסק רק עם עצמי. כן. בא לי לשמוע, אתה יודע, יש לנו גם ממשק שאנחנו חולקים בעצם מרחב של כמטפלים, כמנחים, אני גם מטפל זוגי, מנחה קבוצות, בא לי מהמם. לשמוע ממך איזשהו מקרה, דוגמה שככה עולה לך של איזושהי התערבות שעשית עם זוג, או זוג או משפחה, בקליניקה או בקבוצה, כן. שיישמת את ה... אתה יודע, שזיהית שם שאצלם איזה עניין של הם לא מאושרים, הם חושבים שלילית, ועשית איזושהי התערבות עם אחד הכלים שדיברנו עליהם היום או משהו אחר, תן איזה סיפור דוגמה. אני אתן לך סיפור דוגמה, זוג שהיה נשוי 3 חודשים, הגיעו למסקנה שהם ממש לא מתאימים, הם לא מבינים מה הם עושים פה ביחד, הם רבים המון, רוצים להתגרש. וכשהם באו אליי וכל אחד סיפר את הסיפור שלו, אז הקשבתי טוב טוב טוב, חזרתי ושיקפתי להם את כל מה שהם אמרו, ואז אמרתי להם רק דבר אחד, הם היו דתיים, אז דיברתי להם בשפה של דתיים, אני הייתי חוזר בתשובה, היום אני לא חובש כיפה, אני לא יכול להגדיר את עצמי דתי, אבל אני בהחלט מאמין,
אמרתי להם מאוד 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 פשוט. אנחנו נשמות מקולקלות בעולם של תיקון. וזוגיות זה הזדמנות, זה גומחה חברתית, הגומחה האקולוגית, הכי מהירה, חזקה ויעילה, לתקן את המידות שלנו. וסך הכל מה שאתם אומרים, שאתם זוג טוב, ויש לכם על מה לעבוד. ואת מראה לו שהוא קמצן ועצבני, והוא מראה לך שאת יותר מדי חומרנית ולא סובלנית. הראית להם את הטריגרים שהם קראו להם חוסר התאמה, כבעצם מרחב כמפתחות להתפתחות לתיקון, ותיקון, בדיוק. כי זה, הם, כן, הם היו עמומים, הם היו עמומים, כי הם לא חשבו אף פעם על זה ככה. על שכשהיא מעירה האפשרות. לו או עושה לו פרצוף, הוא צריך להגיד לה תודה, כי היא מסבה את תשומת ליבו למשהו שהוא צריך ורוצה באמת לתקן, כדי שהוא יהיה מחר בן אדם יותר כן. טוב מאתמול. אני קורא לזה תלונתה של האישה כמתנה. כן, כן, כן. כן, גם להפך אגב. כן. נכון, אוקיי. בהחלט. מקסים, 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 מקסים. טוב, תן כמה מילים על, כן, על פסטיבל שיבה, על החוויה שלך, כי אנחנו באמת מכירים המון שנים כבר, אנחנו גם מנחים שם, גם משתתפים שם, גם מגיעים לקונגרסים, כל מיני אירועים מהמם, שבאמת בונים את החזון של המפעל הזה שהוא כבר בן 23, אם אני לא טועה, כן, אולי קצת יותר, באמת מפעל ענק של המון גברים שנפגשים בשביל מה שנקרא לעבור התפתחות שהיא לא מצ'ואיסטית, שהיא עם לב פתוח, פגיעות, חשיפה רגשית, כנות מהמם, רדיקלית, חוסר תחרות, אלא ממש כזה כולם אלפות ולא אלפא אחד. אז תן כמה מילים על כן. איך זה תרם לאיכות חיים שלך, המרחב הזה, בשנים שאתה שם. אני, אני הגעתי לשיבה בתקופה מאוד קשה בחיים שלי, והיה לי מאוד קשה לשלם את הכסף, ולתת את היומיים וחצי לפסטיבלים בקיץ, ולהפתעתי, חזרתי מכל פסטיבל, לפחות עם רעיון אחד, שהוא משנה חיים, לפעמים 2, 3 ו4 רעיונות, שבשביל הרעיון האחד הזה אפילו, היה שווה לי יומיים וחצי מהחיים, לא לעבוד, לא להתפרנס, לשלם את כל הכסף הזה, ולפעמים גם להזיע בג'אניה. ועד היום אין מפגש אחד של השבט שלנו בשיבה, של חברי העמותה והאורחים, שאני לא יוצא ממנו עם איזושהי תובנה שהיא משנה חיים. עכשיו, כמו שאמרתי, וואו. אני מאוד מאוד קפדן לגבי איזה תובנה משנה חיים אני לוקח לעצמי לחודש הקרוב או לשנה הקרובה. אבל מצאתי שב-12 שנים שאני חבר בעמותת דרך גבר, היו כמה וכמה רעיונות שקיבלתי אותם שם, שהצטרפו לחבריהם, ששינו את חיי לטובה, והעלו אותי ברמת העושר האישי שלי. וכשאתה מאושר, אז המשפחה שלך מאושרת, והעובדים שלך מאושרים, והלקוחות שלך מאושרים. אתה בעצם שמש קטנה פה בעולם. אתה אומר אני מזדהה מאוד גם, אני גם מאוד יוצא ממושאב, אני ממש, זה כמו איזשהו משאב כזה של דלק ואנרגיה ועוצמה, בין אם זה תובנה מטורפת או רעיון מטורף, או פשוט, מהמם. כן, אז אני לגמרי איתך, ואני מאחל לנו עוד המון שנים טובות שם. זהו, אנחנו ככה לקראת סיום, אז אני רוצה להודות לך שהיית פה איתנו, שהסכמת לבוא וככה להשמיע את הגישה שלך, של החשיבה החיובית והאופטימיות. אני מאוד בעד, לוקח את זה גם לעצמי ברמה האישית כתזכורת ככה דרכך, מהמם. וזהו, אז תודה רבה דורון, ותודה לכם שהייתם איתנו. אני כאמור תומר קורון, דורון דונט, ואנחנו ניפגש בפרק הבא של סיפור 555. יאללה ביי. ביי.